Blue Nylon, Blue Nylon. ماشي ماشي. Next. Yalla, next, musica. Thank you.
אנחנו מיד עם הניקוד של סוסה מספר 311, M.A. Scout. הניקוד של סוסה מספר 311, M.A. Scout, בת של אבא ג'מה מונסיוני והם אנג'ליה. G.A. מתווך Mockingbird Arabians, United States of America, בעלים אליעזר אסתד, סלאח מחאג'נה, אום אל-פחם. The next course goes to mare number 311, M.A. Scout. She's by ג'מה מונסיוני out of אנג'ליה G.A. The breeder, Mockingbird Arabians, United States of America, and the owner, Aliyazan Istad, Salah Mahajni, Umm al-Fahm. Type. Chassis, legs, רגליים, 15.5, 15.5, 15.5, 15.5, 15.5, all the cross. ומובי תנועה, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5. הניקוד הסופי לסוסה מספר 311, M.S. Scouter, 91.12. The total score for mare number 311, M.S. Scouter, 91.12. יאללה, נקסט, מוזיקה, רוני. אנחנו מיד עם הניקוד של סוסה מספר 312, וואחה עין אל ג'מאל, בת של אב מג'דל רביע ואם בדיעה AA. תבח מוסעב אברהים מחמיד, אום אל-פחם, בעלים סרוסי אברהים ומוחמד אבו שייב. The next course goes to mare number 312, וואחה עין אל ג'מאל, she's by מג'דל רביע out of בדיעה AA. The breeder, מוסעב אברהים מחמיד, אום אל-פחם, and the owner, סרוסי אברהים and מוחמד אבו שייב. וואחה עין אל-ג'מאל, אללה אל-ג'מאל בלעלמת יוואחה. סג'לו אמאמקום, וואחה, וואחה יוואחה. טייב, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5, 19.5 for טייב. הידנקו שצבר, שימו לב, 20, 19.5, 19.5, 19.5, 20, 19.5, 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 19.5
91.87 واها عين الجمال.
אנחנו מיד עם הניקוד של סוסה מספר 313. הנייה. פדילה قبل ما اجي اسجلوا ومسلم اسجلوا هنيه فضيله طيب تشاس بريزي تشاس بريزي تشاس تشاس بريزي 90.5 90.5 90.5 في النكو سويسرا فان سيمونيف تشاس بريزي سيم تشاس بريزي تشاس بريزي 90.5 20 90.5 בדיאן טופ ליין גופה חלק עליון 18 יונה נמאס 18 לגז רגליים 16 15.5 15.5 16 15.5 ומובמנט נועה 18.5 19 19 19 18 19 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
91.5 Hania Fadila, mare number 313. אנחנו עם הניקוד של סוסה מספר 314, ג'ואלה עדי, בת של אב אמרל ג'י ועם ג'ומן עדי, מטבח וני מרטין, ג'רמני פלג'יום, and the owner עפיפי ארביאן, נצרת, the next course goes to mare number 314, ג'ואלה עדי, she's by אמרל ג'י out of ג'ומן עדי, the breeder, וני מרטין, פלג'יום and the owner, Afifi Arabians LTD Nazareth Type Chase 19.5 Unanimous 19 Badian Tablanco Ferret Lyon 18.5 איזה מספר? לגס, רגליים 15.5, 16, 15.5, 16 ומובמנט תנועה 19, 18.5, 19, 19, 19.5, 19, 19 סוסה מספר 315 מחוץ לתחרות בגלל צליעה מר נאמבר 315 is lame הנקודה סופי לסוסה מספר 314 ג'ואל עדי 90.87 The total score for mare number 314 ג'ואל עדי 90.87
אנחנו מיד עם הניקוד של סוסה מספר 316. לי? הניקוד של סוסה מספר 316, אקזמפלרה, בת של רזל שכה ואנידה. מטבח ביני גריילר. חדרה, בעלי מוחמד ג'בארין, אום אל-פחם. The next course goes to Tumer number 316. אקזמפלרה, בת של רזל אל שכה ועם אנידה. מטבח ביני גריילר, חדרה, בעלי מוחמד ג'בארין, אום אל-פחם. Taiba, 19, 18.5, 19, 19, 19, 19.5, 19 at 19, head and neck, Rosh Hitzavah. 19, 18.5, 19, 19, 19.5, 19 at 19. Body on top line, go for Helikilion. 18.5, 18.5, 18, 17.5, 18.5, 18.5, 18, 17.5. Legs are climb. 16, 15.5, 15.5, 15, 15.5, 15.5, 15. The movement, Noah. 18, 18, 18.5, 18.5, 18, 18, 18.5, 18.5. הניקוד הסופי לסוסה מספר 316, אקזמפלרה, GP, 89.62. The total score for male number 316, אקזמפלרה, GP, 89.62. This is the last mare to go. This is last to go for the class. אנחנו מיד עם הניקוד של סוסה מספר 318, ג'וליטיס ג'וי, בת של אפולו, AHR, והם ג'וליאט AHR. מדבר מרלין פרנטין, ארצות הברית, בעלים סאמר זרייר, עכו. The next course goes to mare number 318, ג'וליטיס ג'וי, she's by אפולו AHR, out of ג'וליאט AHR, the breeder. מרלין ורקנטין, United States of America, the owner, סאמר זרייר, עכו, טייב. 19, 18.5, 18.5, 18.5, 19, 18.5, 18.5, 18.5, הידן דקר שבצבא. 19, 18.5, 18.5, 19, 19, 18.5, 18.5, 19. בדיון טופ ליין, גופי חלק עליון. 17, 17, 17, 17, יוננימוס 17, לגז רגליים. 15, 15.5, 15.5, 15, 15, 15, 15.5, 15.5, 15, ומובמנט נועה. 19, 18, 19, 18.5, 19, 18, 18.5. הניקוד הסופי לסוסה מספר 318. ג'וליטיס ג'וי, 88.25. The total score for male number 318, ג'וליטיס ג'וי, 88.25. This was last to go, Issam. Thank you, judges. אנחנו מיד עם הניקוד של סוסה מספר 319, רוהרה סנטה רוז, just by מונטנה פרנזי, out of מרקס מרקל, טבח גבלס, FL, United States of America. And the owner, בעלים,
Durgham Sliman. The next course goes to mare number 319, Rohara Santa Rosa. She's by Montana Ferenzi out of Max Merkel. The breeder, Gables FL, United States of America, and the owner, Durgham Suleiman. Taiba. 19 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
יש לנו שוויון, רגע רבותיי, רבותיי, רגע, רגע, למה נכנסים? אנחנו לא סיימנו, יש לנו שוויון ושובר שוויון, סדרנים, סדרנים. אנחנו מזמינים את הסוסות מספר 312, סוסות 312, 313. לשובר שוויון. We have a full tie for best head. בבקשה, סוסות מספר 312, 313, מציגים בחזרה לזירה. בהגרלה נבחרה השופטת קלאודיה דריוס לשובר שוויון. יאללה חברים, בבקשה. שלוש מאות ושתים עשרה, בבקשה לזירה. מר נאמבר 312. איפה הסוסה השנייה? 312, 313, where's the other man? שלוש מאות ושתים עשרה, 313. איזה מספר האוס? 313. נמצא, אנחנו רוצים 312.
بفكشة بفكشة حبايبنا شباب، يعني مش ما في تتويج يا شباب، هيك ما بضلش محل الخيل، كل واحد ياخذ اسمه وياخذ رقمه يتوج بفكشة لشمال الصدر. لو يقول ليوت שנכנסים בו מאות אנשים, כל אחד צריך לקבל את הכבוד שלו ומגיע לו. יש את החמישי, יש את הרביעי, צריכים לכבד אותם. אני מתכבד להזמין להענקת הקביעים את חג' אשרף רביע תרמוסאיה. חג' אשרף רביע, הבעלים של רבי סד תרמוסאיה. תפדל חג' אשרף רביע, صاحب מרבט רביע סד תרמוסאיה, לתתוויג' הזה השוט. במקום החמישי, fifth place, סוסה מספר 319, רוהרה סנטה רוזה, בת של מונטנה פרנזי והם מרקס מרקל, עם 90 נקודות. מברוק לדורגם סלימן, מברוק אלף מברוק, the fifth place, מר נמבר, 319, רוהרה סנטה רוזה. She's by Montana Firenze out of Marks Merkel. Mabruk to the owner, Durgham Suleiman. Alf Alf Mabruk. Nuna Lavor, Rabotai, Bivakashat. Nuna Lavor, Nuna No, Raja, Ihtirmu Ba'ad, Ya Shabab. Ihtirmu Ba'ad, Ihtirmu Al-Khamsi Wal-Rab'a. Nal-Marra Al-Khamsi, Bnihki Al-Marra Al-Satsi. Nihtirim Ba'ad, Nihtirim Al-Martab Al-Khamsi Wal-Rab'a. Bizirish Ninzal Bas Al-Ula. במקום הרביעי, fourth place, סוסה מספר 314, ג'ואלה די, ג'ואלה די בת של אמרל ג'י והם ג'ומאנה די. מטבח וני מרטין, בלגיה, בעלים עפיפי אריביאן, LTD, נצרת. The fourth place goes to man number 314, ג'ואלה די, she's by אמרל ג'י out of ג'ומאנה די. The breeder Vani Martin from Belgium and the owner of Afifi Arabians LTD Nazareth Mabruk. ובמקום השלישי, אולה לגמר, third place, up to the championship. Mare number 311, MA Scout. MA Scout, בשביל אג'מה מונסיוני. והם אנג'ליה ג'י-א. מטבח Mockingbird Arabians, United States of America, ארצות הברית, בעלים אליעזר נסתד, סלאח מחאג'נה, אום אל-פחם, מברוק, 91.12. The third place goes to man number 311, MA Scout. She's by Ajma Monsione out of Angelia GA, the breeder. Mockingbird Arabians, United States of America, and the owner, Aliyazan Stad, Salah Mahajni, Om El Fahim, Mabruk. Obama Komashini, second place, Zuchat Rosh Klassi, Bested Ajmal Ras. Lassusa Mispar, Stoshmod Vistoshisre, Hania. פדילה, הניה פדילה בת של קינז אל ביידה והם DNT, פריחה מג'ידה. אתבח הניה סטאד, שווייץ בעלים אל חסן סטאד וסלאם אבו סרחן, מברוק. The second place with the best head, מר נאמבר 313, הניה פדילה. הניה פדילה בת של קינז אל ביידה והם DNT, פריחה מג'ידה. מטבח הניה סטאד סוויצרלנד, and the owner אל חסן סטאד וסלאם אבו סרחן, מברוק. במקום הראשון, first place, אל מרתבה אלולה. תרבת על הארץ עד השוט, על פרס רחם, סוסה מספר 312, וואחה עין אל ג'מאל, וואחה עין אל ג'מאל, בת של מג'ד אל רביע, והם בדיעה איי-איי.
متابعك مصعب ابراهيم محمد بعليم ساروس ابراهيم ومحمد ابو الشايب الف الف مبروك ذا فيرست بليس من نمبر 312 واحد الجمال جيز باي مجد الربيع وتوف بديع اي تابعك مصعب محمد ام الفحم بعليم ساروس ابراهيم ومحمد ابو الشايب الف الف مبروك واحة عين الجمال فيرست بليس יאללה בבקשה רבותיי לפנות תודה רבה תודה רבה אנחנו מפנים בבקשה הסוסים מוכנים בבקשה אנחנו מעלים סוסים ושופטים תודה רבה לכם שוקרן חביבנה חיל ג'אזי רג'אן לשוטי לבדו מברוק חביבי מחמוד אלף מברוק מחמוד חטיב אלף מברוק יאללה חביבנה תודה משכורים יאללה שבאב נכניס סחה רג'אן שבאב מבחותים בלווחת רג'אן סעדונה عم الشيخ مشكور بارك الله فيك اخلص ساحة رجاء مشكورين شباب حبايبنا يلا تدابا بفنوت حبيبنا يلا خيا بفكشا يلا حبيبنا نحن معلم شفتين بفكشة بسوسيم يلا شباب اخلو الساحة אנחנו מיד עם המקצה מספר 33, סוסות ילידות 2014.